רדיו כל אחר באריאל, תמיד גורמים לי להרגיש מיימי, מיימי. את נמצאת שם תמיד בשותקת, את הסודות שלחשתי בשקט, מילים שאמרנו הולכות איתי עד היום. זה יופי. במיימי כבר רצה לך להופיע? לא, בגלל זה אני חלמתי על מיימי. זה לא ביקרתי במיימי. אני ביקרתי במיימי. מיימי. אני יכולה להגיד לך שיש שם קרישים. כן, יש. החוף שם לא, לא. גם בחדרה, ליד הרפומות. אז אולי אני חלמתי על חדרה. חדרה. זה יכול להיות כל דבר. תעשה לו ראש העין. אם אתה לא אוהבת איך שאני שרה שיסחף אותך צונמי. צונמי. אנחנו מכירים את אליעד הפרסונה. מי זה אליעד של החבר'ה? אליעד של החבר'ה זה אליעד שעושה חיקויים. צחוקים. נו, נו, בוא נשמע, בוא נשמע. ליאור נרקיס, נגיד, שר את מיימי. שיקורים מאהבה שם על החוף, אני חלמתי על מיימי. נגיד, ליאור נרקיס. גדול. נגיד, עם שלומי שבת, שר את זה. שיקורים מאהבה שם על החוף, של טרפטוני, טרפטוני. זה נגיד, שלומי. יפה. מייקל ג'קסון עם השר. Every girl in the coming to the club and you feel like to Miami, Miami. יפה, הרגשת אותנו. היה לנו פה אור ברווז, חברות. אור ברווז, אור ברווז. איך שהיא עושה לי אור ברווז. אור ברווז. עשינו תחקיר עיתונאי מאוד מאוד. איך הזקת? אתה מבין? אני עיתונאית חוקרת, חברים. יש לנו פה את הספר מחזור של אליעד, מכיתה וב. אגב, אני לא מבינה למה לא הופעת בתמונת המחזור. אומייגאד. היה לך מרד נעורים? את האמת. לא. די, נו. לא. כלום? הייתי כזה חצי פריק, חצי... אתה יודע, חצי כזה... בתיאמי. טלטלי בחזי. במה אתה ילד? אני ילד בבישול. וואלה. לא ממש אלטה. אני רוצה ללמוד. כדאי. אני לא יודע טוב... זה כיף גבר שיודע לבשל. אני יודע. אם אני גם ידע לבשל. כן. וגם אני... וגם אני עשיר, אז אולי תסכימי זה. לא אמרתי ככה. אני לא יכול להיות לראות. מה עם אהבה? יש מישהי בחייך? לא. וואו, איזה טירוף. כל הבנות משתגעות. יש סיכוי, בנות? תעשו עיניים חמודות. מה המצב לכם, רדיו אריה? מה נשמע? מה, אבל איך תכיר? כאילו, מה, אתה יוצא לפאבה, אתה תתחיל עם מישהי? בנות מפחדות, כאילו. אני מפחד יותר. כן? בימינו. אולי תתני לי יום. תודה. כול אחר.